אני הכי רוצה שבסוף כהונתה של הכנסת הזאת יבואו ויאמרו, חבר הכנסת אקוניס עשה דברים למענו של הציבור, למענם של הצרכנים, שהוא ייצג בצורה טובה, ראותה והוגנת את האזרח ששאל, את האזרח והאזרחית ששלחו אותי לכאן. שלא תהיה הסתה בין ציבור לציבור במדינת ישראל. כל אחד יכול לקדם את האג'נדה שלו, לבוא ולומר במה הוא מאמין, לא על חשבון האחר. אופיר אקוניס.